שלום לכולם. אז לפני שנה בערך, שהתחלנו עם הוויגן אקטיב, היו אנשים שהצטרפו, והם קיבלו גם את החבילות האלה, זוכרים את החבילות המגניבות של המצטרפים. ואחד המצטרפים הראשונים לוויגן אקטיב היה זיו שמרגד. נסעתי אליו הביתה להביא לו את החבילה באופן אישי. בחור יוצא מהדלת, אומר לי שלום, אני אומר לו שלום. מודה לו על זה שהוא הצטרף, הוא תומך בוויגן אקטיב. מביא לו את החבילה, ואז הוא אומר לי שהוא ישמח להתנדב בעמותה ולעשות קצת יותר מעבר לזה שהוא תורם. אמרתי, סבבה, מגניב. הייתי מופתע שהוא גם הגיע להתנדב, כי הרבה פעמים אנשים רוצים להתנדב וזה לא תמיד קורה. ואז שבוע אחרי זה הוא בא עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, ומאז אני חושב ששנה שלמה הוא מתנדב בעמותה כל שבוע. ולאורך הזמן שהוא הגיע אלינו, ובשנה הזאת יצא לי להכיר את אחד האנשים היותר מדהימים שפגשתי בחיים שלי, אחד הנחמדים, באמת מוכן לעשות כל דבר, כל מטלה, תמיד מגיע בזמן, ויצא לי לדבר איתו לא מעט. ואז, אחרי כמה פעמים שהוא הגיע, פתאום גיליתי את הסיפור האישי, הבאמת לא פחות ממדהים שקרה לו, והסיפור שלו ריגש אותי מאוד ברמה האישית, ואני חשבתי שזה ראוי שנספר אותו פה ביחד לכל מי שנמצא. אז זיו עבר תאונת דרכים. כן, פגיעה מאוד קשה, פגיעה מוחית מאוד מאוד קשה. אתה רוצה לספר על התאונה שהייתה לך? על התאונה, איך היא קרתה? טוב, כביש מהיר, שלושה מסלולים. אני כמו טאטל במסלול הימני במסגרת אופנוע. בנתיב השמאלי מכונית מרשעת שברגע האחרון נזכרת שהיא צריכה לצאת במחלף, אז פול ברקס וימינה, ופתאום הופיע לי קר מול הפרצוף ומחוסר ברירה נכנסתי בו. ואחרי התאונה זיו היה פגוע מאוד מאוד קשה, ומסתבר שהפגיעה המוחית שלו השאירה אותו עם בעיית זיכרון מאוד מאוד נדירה. למי שראה את הסרט מומנטו, אז זה בדיוק זה. אי יכולת לייצר זיכרונות לטווח הקצר, אם אני לא טועה. זה משהו מאוד מאוד נדיר, יש רק שבעה אנשים בכל העולם שיש להם את הפגיעה הזאת. והם לא נפגשים כל יום. וזיו היחיד בכל הארץ. וכשדיברתי איתו על מה שהוא עבר, מה שהוא חווה בתהליך השיקום, הוא סיפר לי דברים שמאוד מאוד ריגשו אותי. אתה רוצה לספר על תהליך השיקום שלך? אני לא בטוח שאפשר לקצר את זה לכמה דקות. הייתי שם באזור השנה וחצי של שיקום ועברתי בכל תחנה אפשרית. אני התחלתי את השיקום בכיסא גלגלים, והיום אני... כן. איכשהו אחרי שנה הצליחו להוציא אותי משם, ואני הייתי רוצה להגיד שהיום אני רץ משער לשער, אבל אני הולך באיטיות. עכשיו שהמשכתי לדבר עם זיו, דיברתי איתו המון, הוא פשוט באמת מקרה שלו ריתק אותי, וששאלתי אותו, אוקיי, אז בסדר, אז עדיין לא הבנתי מה גרם לך לעבור לטבעונות? והתשובה שלו, אחת התשובות המרגשות ששמעתי מאיזשהו מי ששבר לטבעונות, אתה רוצה לספר לנו? מקווה שאני אזכור מה אמרתי לך, אבל בכל מקרה, זה שנה וחצי שנחשפתי למושג כאב אחר במסגרת של כאבים וסבל, לא שלי, של כל מי שהיה מסביב בכל התחנות שעברתי. בממוצע, בתחנות הראשונות, פעם בשבוע הייתה מיטה עוברת ואחריה של מישהו שסיים את המאבק, ואחריה שורה של אנשים, אמא, אבא, משפחה, רופאים, כולם בוכים, צועקים, למה זה קרה והכל. זה גרם לי לסלידה ענקית מהמושג הזה, כאב וסבל. אמרתי, אני אעשה הכל, אני לא יכול לעצור את הכאב והסבל שלי, אבל אני חייב לעצור את הכאב והסבל שמסביב.
ואיך אתה היום פעיל למען בעלי חיים, חוץ מזה שאתה כמובן תורם לויגן אקטיב? אז דבר ראשון, אני טבעוני. אין משהו שאפשר לעשות, שכל אחד יכול לעשות, כדי באמת תכלס לעצור את הפס ייצור הזה. וואו, איבדתי כיוון. הכל טוב, תמשיך. מה שאתה עושה? מה אני עושה? שכחת כבר זה? כבר שם. כן, זה התרגשות, זה פעם ראשונה בים. אתה מתנדב בויגן פרנדלי? מתנדב בויגן אקטיב, אם יורשה לי. מה אתה עושה בויגן פרנדלי? בעיקר בירוקרטיה, כל מיני דברים של מה שאני יכול. אני חושב שזיוו הבן אדם שעשה הכי הרבה דברים מגוונים ואקראיים בויגן פרנדלי אי פעם בערך. אז אני רוצה להודות לך באופן אישי, מכל הלב, גם מטעם העמותה וגם כעומרי, כפעיל, על כל מה שאתה עושה, ואתה מעורר השראה. אתה מעורר השראה בי ובקרב מי ששומע אותך, ובאמת, הלוואי שכולם היו כמוך. תודה רבה. רגע, משפט לסיום. המשפט שלימדו אותי בכל תחנות השיקום, משפט שהם חזרו אליו בצורה שהוטמעה בי בצורה קיצונית, זה שלא משנה כמה לאט אתה מתקדם, כל עוד אתה פשוט לא עוצר. וזה משפט.